בעצם סיפור קצר של דיימון רניון, דיימון רניון שהפך לשיר, פנקס הקטן. פנקס הקטן היה רק נער מעלית, כחוש כמו כאח. פנקס הקטן אהב את הוד מעלתה, אהב אותה כל כך. הוד מעלתה הייתה בעצם רק דלית, יפה מאי כמותה. הוד מעלתה גם לא ידע שבעולם יש פנקס הקטן. היא לא העיפה בו מבט, אך לא זה לא היה אכפת, עליה הוא חלם תמיד. בין הקומות במעלית, כי היא כל כך יפה הייתה, הוד מעלתה. יום אחד הופיע ג'ק, ספסר האימורי, ברנש דה מסוכן, וחבד בכל כוחו בהוד מעלתה, ישר בלקקן. הוד מעלתה התגלגלה במדרגות, למטה עד סופה. מי הוא הראשון שניגש לעזרתה, לפנקס הקטן. היא לא העיפה במבט, אך לא זה לא היה אכפת, הוא לא ידע על מה הוא קטע. אך הוא מיהר לעזרתה, כי בעיניו תמיד הייתה הוד מעלתה. הרופא הביט בה וקבע זה אבוד, אין מה לעשות, כי עם חוט שדרה כזה היא לא תוכל לזוז, גם לא לעמוד. כל האזרחים אותה השאירו לבד, טוב למי הזמן, והוא היחיד אשר נשאר שם על ידה, זה פנקס הקטן. היא לא העיפה בו מבט, אך לא זה לא היה אכפת, ולחדרו חדרו עצר. הוא בזהירות אותה גרר, כי בשבילו היא עוד הייתה עוד מעלתה. כך עברו ימים, עברו שנים. יום אחד הודיע קרלי פינגס, בוא ניסע לדרום החם. ארוכה הדרך ואין כסף למסע, דחף אותי לשם. הוא דחף ברגל את כיסא הגלגלי, אפילו לא רטן. הוא דחף ברגל 1,300 מילים, זה פנקס הקטן. היא לא העיפה במבט, והוא ימים רבים צעד ועם כיסא הגלגלי, מכפר לכפר ללא מילים, כי בשבילו היא עוד הייתה עוד מעלתה. כשהגיעו ועצרו ממש לחוף הים, היא אמרה פתאום, רד על שני ברכיך, רד נפיקס הקטן, כי הגיע היום. היום הביר תהיה להוד מעלתה, כי כבר בא הזמן. אהבתיך, בוא נשקה, בוא פנקס הקטן. והוא נשק רכות רכות, לשתי שפתיה הסדוקות, והוא מחה את הדמעות מלחייה העצמוקות, וכך נפחה את נשמתה הוד מעלתה. למחרת היום כתבו פתאום בסמרטיטון משהו מוזר. פנקס הקטן נכנס לפתע למלון והיכה תייר. את גבו שברו במכות במות ברזל כמוכה שטן, וכולם אמרו מה זה קרה לעזאזל לפנקס הקטן.
מבט גם כשהגיע למשפט לא גילה כי התייר היה פשוט אותו ספסר אשר הפיל בחבטה את הוד מעלתה שעלה בצעד כך על הכיסא המחושמל על השקט ומחייך ולא הסביר על מה ואיך כי הוא נזכר בנשיקתה של הוד מעלתה